חור נוסף בבד של הציציס כדי לא לכעוס. הגמור שלנו שבס דף מ"ח אומרת, הפוסח בייס צוור בשבס חייב. מספר רבו חלום משבוז' שהוא רצה, היה לו רצון גדול שהציציס שלו, הבד של הציציס לפחות, יהיה בד מארץ ישראל. אז הוא התאמץ וטרח עד שהוא הצליח להשיג בד שמזה הוא יעשה את ה... שבזה הוא יחבר את הציטיס. אבל הבד לא היה מוכן בשביל ציטיס צריך לחתוך אותו מהצדדים, לעשות חור באמצע. אז הוא נתן את זה לאחד התלמידים שלו, שהיה חייט. מרוב התרגשות, הוא לא שם לב, וכשהוא בא לעשות את החור, הבד היה מקופל, והוא עשה חור, אז מה יצא? יצא שתי חורים. התלמיד נחרד איך הוא הסתכל על רבו, והוא יודע כמה שהוא טרח בשביל להשיג את הבד הזה. אבל לא להגיד כלום, זה גם לא אפשרות. אז הוא בא אליו בחששות ובפחד, מה יהיה? והוא מראה לו את זה, אומר לו, בואו מצוין! טוב מאוד, צריך שתי חורים. חור אחד בשביל ציציס, וחור אחד, והחור השני, בשביל לראות אם בורך לא יכעס. והחישוק החמד, הוא מביא שאלה עליהם, מה הדין של אחד שעושה כדבר? האם הוא חייב בגלל הפריסח ביצבו, או מצד מקלקל, ושהוא יהיה חייב, ושהוא יהיה פטור, סליחה. והוא מפלפל בזה, שבחור אחד הוא הועיל, אבל בעצם, אז... יש פה איזה תקנה, אבל מצד שני, זה שעושה עוד חור, אז הוא הוריד את הבד משוויו, אז אם אין לזה מקלקל. והוא מפלפל בעניין. הוא כותב שהוא שאל את חמיב, מה הנגריש של ישיב זצל. הוא אמר לו, אם עדיין חור אחד במקום ואפשר להשתמש בזה בשביל ציציס, אז הוא חייב על אותו חור אחד שהוא עשה. אבל אם בזה שנהיה שתי חורים זה נישטאי, נישטער ואי אפשר להשתמש בכלל, אז ממילא זה מקלקל ובכזאת צורה מקרה הוא יהיה פתור.